רגל ימין, החל, קטע ראשון, החל בימין נקודה לאחור תימני, פונים החוצה תימני, כן, חזרה, תימני, תח בזמור, בשוט, בשתיים שלוש שמה, פונים בשתיים בתימני, עקב, פונים, תימני, תת שני, צ'אצ'ה, בצ'אצ'ה, אחת לחור, איקס, עלייה, תימני, אחת, פונים, עוד פעם, כך, בשתיים, אחת לחור, איקס ואיקס, עלייה, תימני, פנימה, החוצה ופנימה, צ'אצ'ה, בצ'אצ'ה, נקפה, צובר, צ'אצ'ה, חוזר, ארבע, נתונים, אחת, צ'אצ'ה, שמאלה, צ'אצ'ה, משקל, צ'אצ'ה, פזמון, שלוק ימין, שלוק, ושלוק, עלייה, תימני, עשיר, אחת, אוכל, אוכל, ואחת, ושתיים, עולים, צ'אצ'ה, אחד עשיר, אחד עומדה, תודה רבה.